כל הדיבור על מנהיגות, על מנהיג ראוי, כמובן שחשוב, חשוב לזכור גם שהציווי המקראי החשוב והעיקרי הוא גמילות חסדים. אז אחת לכמה שבועות אנחנו הולכים לראות אנשים שעושים טוב ומסמכים את אלה שידם אינה משגת. בואו נראה. אנחנו במסררה בירושלים, אבל יש המון אנשים, במיוחד קשישים, נזקקים. אין להם מה לעשות, יש בדידות. אז יש מקום פה שאני רוצה להראות לך, קוראים לזה יד לקשיש. יד לקשיש הוקם ב-1962 במטרה להחזיר את הקשיש לחברה. התחלנו עם 8 קבצנים שלמדו לקרוא ספרים, והיום יש כאן קרוב ל-360 נזקקים שבאים לעבוד בסדנאות. אלה סדנאות אומנות שבתוכם יוצרים עבודות יד בתחומים שונים, מטקסטיל, דרך קרמיקה ומתכת ומשי. מחלקת המשי, יש פה קשישים שלמדו, הודרכו כדי לעבוד, לצייר על עבודות יד. מישהו מהם ידע לצייר? לא, אף אחד כאן לא עסק בתחום בעבר, הם כולם למדו את זה כאן. באו אנשים שלא ידעו לעשות כלום, ופה לימדו אותם. בני אדם שלא יכלו להחזיק מחט ביד, עכשיו רוקמים ומציירים. אני ניצולת שואה. ובלי גם כי היה ניצול שואה. נפטר לפני 12 שנה, ומאז פה המשפחה שלי. מה היו עושים בבית בין 4 קירות? אפילו אלה שיש להם משפחה, כולם עובדים, אז הם צריכים להישאר לבד בבית. ופה יש לנו חברה, ו... כולם מבסוטים. יד לקשיש זה מפעל שאין לו תחליף בשביל אנשים בודדים. יום שיד לקשיש סגור חס וחלילה כמו יום של שלג, מבחינתם זה אסון. כי מה זה בשבילם המקום הזה? בשבילם זה החיים שלהם. הם נפגשים פה עם החברים, יש להם סיבה לקום בבוקר. כל המוצרים מגיעים בסופו של דבר לחנות, וככה הקשיש יודע שהוא לא מייצר משהו שהולך לפח או נזרק, אלא הוא צריך להשקיע את מיטב יכולתו על מנת שהמוצר הזה יהיה שווה ערך לחנויות אחרות. ואנחנו גאים שתוצרת שלנו נמכר, ואנשים מראים אותו בכל העולם. אנחנו נתמכים על ידי גופים ציבוריים וקרנות, הקרן לידידות, וכמובן 20% הכנסות ממחירות של חנות המתנות. אנחנו בעצם משנים דימוי של קשיש שבחברה מתייחסים אליו כאדם פסיבי, וכאשר רואים אותו ביד לקשיש מבינים שאם ניתנת לו ההזדמנות הוא יכול להפוך להיות אדם פעיל ויצרני ושווה ערך.